ממש להתחבר לנושא הבא שלנו מבחינת שגרה, ששגרה זה אלמנט שנותן הרבה שקט וביטחון לכולנו, אבל במיוחד לילדים. אז איך עוזרים אליה בצורה הטובה ביותר אחרי שבועיים של חופש, טילים מאיראן? לא חסר דברים שקרו, אנחנו רוצים לומר שלום לתמר כהן לוי, פסיכותרפיסטית, מדריכת הורים, יועצת חינוכית ומנתחת התנהגות. בוקר טוב. מה נשמע? האמת ששגרה זה כל כך מבורך, ולכן אפשר להגיד שנשמע טוב. כן, אנחנו מחפשים את... בואי, זאת שגרה בתוך שגרת מלחמה. זה לא... כל שנה אחרת שהיינו מנהלים את הרעיון הזה אחרי פסח, בעיניי היה משהו אחד, אבל כשאנחנו מדברים על השנה הזאת, זה משהו אחר לגמרי. לגמרי, החופשה הזאת הייתה חופשה מאוד מטלטלת. באמת היה את המתח הזה גם מהטילים מאיראן, גם המלחמה באופן כללי, כולם בתחושה של כבדות. אבל יחד עם זאת, ילדים היו בבית עם ההורים בצורה מאוד אינטנסיבית. חלק טיילו, חלק לא היה להם כוח והדביקו את הילדים למסכים, אבל בסופו של דבר הייתה אינטנסיביות של נוכחות משפחתית, והיום בבוקר קמו למיני 1 לספטמבר כזה בהרבה משפחות, וצריך... בבקשה. אני, אצלנו, קמתי למיני דרמה, הילדים שלי, את יודעת, הם בני 4, הם לא ממש מודעים למלחמה, וזה מבחינתם באמת היה חופש וחוזרים לגן, והם אוהבים ללכת לגן. והבן שלי הבוקר פשוט בכה חצי שעה שהוא לא רוצה ללכת, גמר אותי. ברור. ריסק אותי. וזה לא אופייני לו. אז השאלה אם זה משהו נפוץ, שילדים שכן אוהבים ורגילים ללכת לגן, פתאום לא רוצים. בהחלט, בהחלט, וזה חלק מתהליך הסתגלות, זה הסתגלות מחדש. לכן אמרתי, זה כמו 1 לספטמבר, ככה בקטנה. ואצל ילדים צעירים זה באמת יותר בולט, מהסיבה שהם לא יכולים ממש להביע. ילדים גדולים פשוט ככה מוחים, רוצים להישאר עוד במיטה, ככה כל המתבגרים, וצעירים באמת מביאים את זה בעניין התנהגותי, זה יכול להיות בכי, צמדות מאוד מאוד גדולה, ואני חושבת שהדבר הכי נכון, ירדן, זה אנחנו צריכים לגלות אמפתיה. כי אם אנחנו מבינים שגם אנחנו אחרי חופשה, או אפילו סוף שבוע, יש לנו את השביזות יום א', לחזור לעבודה, וזה ככה בקטנה, אצל הילדים זה בעוצמות יותר גדולות. ופתאום לחזור למסגרת, גם אם היא הכי אהובה והכי נעימה בעולם, צריך ככה התנאה של כמה ימים. וחשוב שנבין את זה, ואם תהיה את ההבנה הזאת ואת האמפתיה להרגשה הזאת, אז לילדים יהיה הרבה יותר קל להסתגל מחדש. הבעיה שגם אם אנחנו מביאים... מבחינתי הוא אמר לי, אני לא רוצה שתלכי לעבודה ותישארי איתי בבית, אני כזה, גם אני רוצה להגיד, אבל זה לא תמיד אפשרי. אין לכולנו כמה ימים, את יודעת, לא ללכת לעבודה ולא לשים את הילדים במסגרות. לגמרי. בבית. וזה גם מסר שחשוב שנלמד את הילדים שלנו. אני חושבת שאחרי הקורונה וגם אחרי המלחמה, אנחנו יודעים ששגרה זה דבר כל כך מבורך. ואנחנו צריכים ללמד את הילדים שלנו ליהנות גם מהשגרה. לשגרה יש את היופי שלה, ואנחנו צריכים להודות עליה כל יום, כל דקה, אבל גם לחופשה יש את היופי שלה. ואם אנחנו נשכיל ונלמד את הילדים שלנו גם וגם את הציפייה לחופשה הבאה, שבסוף זה מה שנותן לנו את הדרייב לפעם הבאה, אז זה משהו שנראה לי יהיה מאוד נכון ללמד את הילדים שלנו, ללמד אותם גם וגם, ולכל דבר יש את היופי שלו. עד כמה יש הבדל בין ילדים קטנים אני אפילו לא אגיד נוער, את יודעת, ילדים, נגיד, בגיל של הילדים שלי 4, לעומת ילד בן 10. אז יש הבדל מבחינת יכולת ההבעה. ילד בן 4 באמת מביע את זה יותר התנהגותית, 4 ומטה, והגדולים יותר יכולים להביע את זה יותר בהתנגדויות מאוד מאוד גדולות. ואני ממליצה לכל ההורים, בשבוע הקרוב, לא משנה באיזה גיל הילדים שלכם, בסוף ילדים צריכים אותנו, תהיו יותר בבית. תהיו יותר בבית בשעות מוקדמות, יותר בנוכחות, להקל ככה על החזרה לשגרה, להתחיל להחזיר ככה קצת את השעות, לא שעות, כי בכל זאת שבועיים של חופש, כולם סטו קצת משעות השינה המקובלות. כמו שאמרתי, הרבה נצמדו גם למסכים, וזה תהליך של גמילה קטן שצריך לעבור. ואנחנו צריכים להתחיל לאט לאט להחזיר אותם. אז גם הנוכחות, גם להחזיר שעות שינה. אם זה ילדים הבוגרים יותר, כדאי מאוד שנעזור להם גם להתאפס מבחינת מבחנים, עבודות, ככה להכניס אותם לאיזשהו לוז מסודר יותר לדחוף אותם למפגשים חברתיים, כי שוב, המסכים עושים את שלהם. מה לגבי עיבוד המידע של הטילים מאיראן ובכלל המלחמה שמסביבנו? עד כמה
להביא את זה מעצמנו, עד כמה לשאול אותם, או שאם הם לא מעלים את הנושא, להתעלם באלגנטיות. זה יפה, אבל בסופו של דבר, אני חושבת שאנחנו צריכים להבין שהשליטה שלנו מול הילדים היא לא באמת רק המידע שאנחנו מוסרים, והם הולכים באמת לגן או לבית הספר ונחשפים לעוד דברים. לכן חשוב תמיד שהתיווך יהיה מאיתנו. כל הורה צריך לדעת שהוא ככה נותן את המסר לילדים, וזה עדיף מאשר שהוא ישמע את זה מאיזה ילד בגן, שיספר לו איזה סיפור זוועות כזה או אחר. אז כדאי תמיד, במינון נכון, כל הורה יודע ומכיר את הילד שלו, לתת איזשהו סיפור, איזשהו נרטיב שישב ככה טוב אצל הילד, ותמיד לברר מה שמעת, מה אתה יודע, ולא להסתמך רק על המידע שלנו, כאילו זה המידע היחיד שהם יודעים, וכן לתת לזה עיבוד, לא משנה מה הם שמעו או מה הם יודעים, חשוב מאוד לתת לזה את התיווך שלנו. מה הטעות הנפוצה שהורים עושים בהקשר של חזרה לשגרה? של חזרה לשגרה מלחיצים. הלחץ של הבוקר. כאילו חייב להתלבש, חייב... מהר, כל הלחץ הזה, ומכיוון שאמרנו שגם אנחנו נמצאים בסוף בסוג של קושי בלחזור לשגרה, אז אני חושבת שהדבר הכי נכון כדי לתקן את הטעות הזאת זה שאנחנו נקום קודם, שאנחנו נשתה את הקפה בנחת, נתארגן לנו, ואז זה קצת יוריד מהלחץ של להתארגל במקביל. גם אנחנו צריכים להתארגן מהר, גם הם צריכים להתארגן מהר למסגרות, ואם אנחנו טיפה נוריד רגל מהגז, למרות שזו שגרה ויש לה קצב שהוא שונה מחופשה, ונעשה את זה בצורה נעימה, אני חושבת שההסתגלות תהיה... אז זאת אומרת, הפתרון שלנו הוא לישון פחות. להתעורר עד יותר אפשר ללכת לישון קודם, אבל אנחנו לא נעמוד בזה, אני בטוחה. לא, מה לגבי להביא את הילדים לעבודה? טעות? לא טעות? בזמן שגרה, ירדן? כן, נגיד, הם בוחרים שהם לא רוצים למסגרות והם רוצים לבוא איתנו לעבודה. אנחנו עדיף שנרגיל אותם, באמת ככה, נשדר להם מסר שזה בסדר להרגיש את זה, אבל נדחוף אותם לחזור לשגרה. באמת אוטוטו כבר יש לנו חופשות קטנות והחופש הגדול, אז צריך ליהנות מכל יום שנמצאים במסגרת, ומכל יום שאנחנו יכולים גם ללכת לעבודה ולא להסתגר בממד ולא להסתגר בקורונה. אז באמת לתת להם את האמונה שאנחנו סומכים עליהם, שיש להם את הכוחות להסתגל, כי אנחנו בסוף יודעים שאנחנו משאירים אותם במסגרת שהיא טובה עבורם. אנחנו לא, כמובן שאם יש ספק שאנחנו במסגרת שהיא לא טובה, זה משהו אחר, אבל זה לא האירוע. ואם זה באמת רק שיהיה הסתגלות, ניתן להם את האמונה שאנחנו סומכים עליהם, ובגיל צעיר אפשר לתת גם משהו מהבית, לקחת דף עם הנשיקה שלך, ולשים את זה במגירה, ככה איזושהי נשיקה בכיס מאמא, שכל פעם שאתה מתגעגע, תסתכל על הנשיקה שלי, וזה ייתן ככה את החוזק ואת האמונה שאפשר, ובסוף אנחנו רק מתחזקים מכל האתגרים הקטנים האלה שבדרך. כן, אז הנשיקה מאמא עובדת על ילדים קטנים, מה עושים עם הנוער שהנשיקה מאמא ממש לא מעניינת אותם, וגם בואי נודה באמת, אין לנו ממש שליטה עליהם. יש מה לעשות לגיל 16-17? לגיל 16-17, הדבר הנכון, אמרתי את זה גם קודם, זה באמת אמפתיה. ברגע שיש לנו אמפתיה, יש לנו תקשורת טובה, ודרך זה שאנחנו נשדר מסר שגם לנו קשה. דבר הכי אמיתי. גם לנו קשה לקום בבוקר, גם לנו קשה להתניע מחדש. אבל יחד עם זאת, תוך כדי שיח ותקשורת נכונה, ננסה לראות מה קשה להם, ואיך אנחנו יכולים בעצם לעזור להם עם הקושי. אני חושבת שתקשורת ואמפתיה זה בעצם המתכון המנצח ליחסים עם מתבגרים באופן כללי. כן, וגם למבוגרים, אגב. אמפתיה ותקשורת, זה טוב לכולם. תמר, תודה רבה. תודה לך, ירדן. תודה. הנה, יש לנו היום ילדים באולפן. זה נקרא שהם שברו שגרה? טוב, הם הולכים לספר על דברים... הם באו למטרות אחרות. לגמרי, מטרות טובות מאוד. נכון. אז אנחנו נעביר את השידור לאלעד.